ישראל. ויקחו אליך שמן זית זך, רש"י אומר, כתית, את הזיתים היה קוטש במכתשת, ואינו טוחנם ברפיים, לא טוחן אותם ברפיים, אלא כדי שלא יהיו בו שמרים מעורבבים. אחרי שהוא מוציא את הטיפה הראשונה, אז הוא מכניס אותם לרפיים וטוחנם. השמן השני פסול למנורה, השמן הראשון משתמשים איתו למנורה, השמן השני משתמשים איתו למנחות. וזה מה שכתוב, כתית למאור, למאור ולא למנחות. הגמרא במסכת מנחות, בדף ט"ו, הגמרא אומרת שאף כל המנחות היו בדין שיטענו שמן זית זך. כל המנחות, מצד הדין, גם הם צריכים שמן זית זך, תעשה קל וחומר. אם שמן למאור, המנורה, לא אוכלים את זה. ובכל זאת אתה אומר שצריך שיהיה שמן זית זך, אז למנחות, שאוכלים את זה, הכהנים היו אוכלים את המנחות, אז מה, לא צריך שיהיה שמן זית זך? לא. למה בזה אתה עושה שמן עם שמרים, ולמאור אתה עושה שמן זית זך? בדיוק הפוך צריך להיות. אומרת הגמרא, אף כל המנחות היו בדין שיטענו שמן זית זך. מה המנורה שאינה לאכילה טעונה שמן זית זך? מנחות שהן לאכילה, אין לו דין שיטענו שמן זית זך. חלמוד לומר, זך כתית למאור, ואין כתית למנחות. הגמרא אומרת, מה הטעם? מה תלמוד לומר למאור? אלא מפני חיסכון. אמר רבי אלעזר, התורה חסה על ממונם של ישראל. התורה חסה על ממונם של ישראל. אם התורה הייתה אומרת שצריך שיהיה שמן זית זך כתית למנחות. אתה יודע כמה זקנים בני ישראל צריכים להביא זך, זה למנחות צריך להביא הרבה שמן. לכן התורה אומרת, לא צריך שיהיה כתית למנחות, לא צריך כתית. תביא שיהיה גם עם עורבה עם השמרים. רק למאור, שמן זית למנורה, צריך שיהיה זך בתכלית הזיכוך. אז השאלה נשאלת, אם התורה חסה על ממונם של ישראל, אז שהתורה תחוס עד הסוף. אם התורה לא חסה... זה כמות קטנה, זה כמות קטנה. ומי אמר? מי מדד את הכמויות? מי מדד בשער המים? אתה משווה? מי מדד בשעון? משווה אני... אנחנו הרי יודעים שאצל עם ישראל, תורת ישראל, דין פרוטה כדין מאה. אין הבדל לתורה, בתורה הקדושה, אין הבדל בין אם בן אדם שיקח שקל לבין אדם שיגזול את השני 100,000 שקל. אין הבדל ביניהם. אם התורה חסה על ממונם של ישראל, אז תחוס עד הסוף. אם התורה לא חסה, אז לא חסה. זאת אומרת, אם נגיד שזה הדין, אז זה הדין. אבל יש כאן מוסר השכל גדול. המנחות זה מה הם עושים במנחות? הם קומץ אחד, מקטירים אותו על גבי המזבח. שאר המנחות היה נאכל לכהנים, שיירי המנחות היה נאכל לכהנים. המנחות זה מרמז לאכילה והשתייה. המאור זה מרמז לתורה. התורה אומרת, בכל דבר שקשור לאכילה ושתייה, גם אם זה עם קצת עם שמרים, גם אם זה עם קצת עם פסולת, בן אדם לא צריך להתפנק. וצריך שיהיה האוכל בתכלית הזיכוך וה... זה גם משמרים, יאללה, תכניס, תעביר. שזה יותר סביר, זה יותר טעים. אבל שזה יהיה דבר של מורה, אבל כשהשמן זית הוא זך למאור, המאור, אורה זו תורה, ליהודים הייתה אורה, אורה זו תורה, כנר מצווה ותורה אור, התורה מרמזת על התורה, המנורה מרמזת על התורה, כאן אין חוכמות. כאן צריך שיהיה שמן זית זך. כל דבר שהוא קשור לתורה, בן אדם צריך לעשות אותו בתכלית הזיכוך. לא לחפש לעצמו כל מיני קולות וכל מיני פשרות למיניהם. שיהיה שמן זית זך. זה התורה מלמדת אותנו מוסר השכל. התורה ממשיכה. באוהל מועד, מחוץ לפרוכת העדות יערוך אותו אהרון ובניו. הגמרא אומרת, במסכת מנחות שם, בדף פ"ו עמוד ב', מחוץ לפרוכת העדות באוהל מועד, העדות הוא לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל. העדות לכל באי עולם, יש כאן העדות לכולם. ואם תאמר לאורה אני צריך, מה העדות? ולא כל 40 שנה שהלכו ישראל במדבר לא הלכו אלא לאורו, אלא העדות הוא לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל. מהי עדותה?
מאיפה היו לומדים עדות? אמר רבה, זה נר המערבי, שנותנים בשמן כנגד חברותיה, וממנה היה מדליק, ובה היה מסיים. שמע, פלא פלאות, היה הנר המערבי, שהוא היה נותן את הכמות, כמו שאר הנרות, הנר המערבי הזה, הוא היה נשאר, הוא היה מדליק אותו ראשון, הוא היה נשאר עד למחרת בבוקר, שאר הנרות היו קווים, והוא היה נשאר דולק. עכשיו התורה אומרת, מחוץ לפרוכת העדות, איפה היו שמים את המנורה? בהיכל, וזה עדות. למה זה נקרא עדות? עדות לכל באי העולם, שהשכינה שורה בישראל. אתם שומעים מה שהולך כאן? עדות לכל באי העולם שהשכינה שורה בישראל. איך עדות לכל באי העולם שהשכינה שורה? מי נכנס לשם בכלל? הכהנים שהיו נכנסים להטיב את הנרות, כמה כהנים בודדים? יש 24 משמרות, 24, זהו, 24 משמרות. כמה כהנים כבר נכנסים להטיב את הנרות? כהן, שני כהנים, עוד כהן נכנס, תגיד, בשביל לחם הפנים. כמה כבר כהנים נכנסים? והם יכולים לעשות את העדות לכל באי העולם. מה הפשט? הפירוש הוא שהכהנים שנכנסים והם רואים את העדות הזאת שהשכינה שורה בישראל, הם, יש להם כוח כמו קור אטום, שהם יכולים להשפיע עכשיו את הכוח הזה של האמונה לכל באי העולם, שהשכינה שורה בישראל. כוח של אמונה כזה שהוא אמונה ברורה, זה אין מה להתווכח. האמונה שהם היו רואים בעיניים, זה לבד הולך, זה נשפח, זה כמו כלי שהוא נשפח והוא מתמלא על גדותיו, וכל מי שמסביב, כל מי שזה, הוא מתרטב גם כן. ככה גם. גם בלי שכולם היו באים ורואים, בלי לבוא ולראות. עצם הדבר שהכהנים היו נמצאים שם והם רואים, זה לבד מפרסם את האמונה הזאת. וזה מה שהחפץ חיים היה אומר תמיד. אומר בהתחלה ומחשב שצריך לתקן את העולם. אומר, אבל אי אפשר לתקן את העולם. אז אומר, טוב, נתקן רק את העיירה שלי. גם זה אי אפשר. אומר, טוב, נתקן רק את בני היישוב, בני הזה, גם זה אי אפשר. נתקן את בני הבית, אומר, גם זה קשה. אומר, למדתי שצריך לתקן את עצמי. ורואים את הספרים הנפלאים שהחפץ חיים חיבר. והספרים האלה תקנו אלפים ורבבות. הנה, הספרים האלה התפשטו. אחרי 80 שנה שהוא נפטר, אז יש רבבות אנשים שהורגים בספרים שלו, והם לומדים מוסר השכל, הם מתקנים את עצמם. זה נקרא שאדם מתקן את עצמו. שאדם מתקן את עצמו זה לבד. בן אדם שמברך ברכת המזון, בכל רם, גם אם הוא לא יגיד לבן שלו תברך, גם אם הבן שלו היום לא יברך, עוד 10 שנים הוא יברך, הוא יזכור. ככה אבא שלו בירך. רואים, אצל מנשה, היה עובד עבודה זרה. לא הניח עבודה זרה שלא עבד. בהתחלה המשנה מונה אותו שאין לו חלק לעולם הבא. הוא חלק מהמלכים שאין לו חלק לעולם הבא. מנשה, כשהוא... אחרי שבא מלך אשור ולקח אותו, שם אותו ויעשרו בנחושתיים. שם, לקחו לו דוד של נחושת, עשו לו מלמטה נקבים נקבים, והדליקו מלמטה, הדליקו את האש, ושמו אותו, הוא הבשר על האש. והוא יושב עכשיו באמבטיה הרותחת הזאת שמה, ומתחיל להיצלות. האש בוערת, לא היה עבודה זרה שהוא לא קרא לה. כל העבודות זרות שבעולם, אלוהי בל, אלוהי בבל, וכולם, היה בקיא בשמות שלהם, קרא לכולם, אף אחד לא ענה להם. רחוק משבעתם ומסברם. עד שבסוף הוא אמר, זכור אני כשהייתי רוכב על כתפו של אבא. אתם שומעים, הוא היה 55 שנה מלך. בהתחלה 22 שנה היה מלך, היה מלך רשע. אחרי 22 שנה שהוא מלך רשע, וגם דם הרבה שפך מנשה. 1,000 אנשים היה הורג כל יום. למה הטיפש הזה? עשה פסל ענק שיש לו 4 פנים. הוא אמר, את הפסל הזה אני אכניס לבית המקדש, שמי שיכנס מכל כיוון שיהיה, יראה את הפרצוף הזה של הפסל. בשביל להרים את הפסל, היו צריכים להרים 1,000 אנשים היו מרימים אותו, וגם היו מקבלים קילה, היו מתים, מתמוטטים, וזה לא מעניין אותו. ימותו, תסיעו אותם, תביאו אנשים אחרים. גם עבודה זרה, גם שפיכו דמים. ואחרי כל העבירות האלו, פתאום נצנץ לו משהו בראש, כשהוא נשרף לו שם, נצלע עם האש הזאת. אחרי שקרה לכל העבודה זרה, מה פתאום עמד לו? אמר, זכור אני כשהייתי רוכב על כתפו של אבא, כשאבא שלי חזקיהו הצדיק,
היה מוליך אותי על הכתפיים לתלמוד תורה, והיה מקרה אותי, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו, כי אל רחום השם אלוהיך, לא ירפך ולא ישחיתך, ולא ישכח את ברית אבותיך. מה עמד לו? הגרסא דינקותא הזאת, מה שהוא למד בקטנותו, מה שהוא למד בילדותו, מה שאבא שלו לימד אותו, זה מה שעומד לו. אז רואים, כשהאדם הוא, הוא האש השלהבת, הוא עצמו משתדל להיות כזה, זה ייכנס לבן שלו, גם אחרי 22 שנה שהוא עובד עבודה זרה, גם אחרי 22 שנה שהוא רוצח, ביום אחד ייפול הסימון והוא יחזור בתשובה. זה מה שרואים. אל תחפש לתקן את כל העולם. אדם יחפש לתקן את עצמו. תפוס לך איזה דבר אחד שאתה תשתדל להיות בזה שלם. זה לבד, זה יגלוש וזה ישפיע גם על האחרים. זה מה שרואים. מחוץ לפרוכת העדות. באוהל מועד, נכון? זה היה באוהל מועד, זה היה מבפנים. אבל הכהנים היו מתמלאים באמונה וזה היה פורץ החוצה. וזה היה משפיע האמונה על כל העולם, עדות לכל באי העולם, שהשכינה שורה בישראל. נראה אולי כמה פסוקים על המגילה. ויהי בימי אחשוורוש. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, 27 מדינה. אמרתי כמה פעמים, יש לנו כל מיני דעות קדומות, שלפעמים אנחנו לא מתבוננים בזה, אולי אני בכל אופן, ואנחנו תופסים את זה כאילו זה דבר מובן מאליו. אבל היום קצת חשבתי, איך זה ייתכן? זה נשמע מאוד מוזר. בואו נדמיין מה היום. הנשיא של הממלכה הכי גדולה, קורא לאשתו, עם בקשה כזאת מוזרה, מאוד משונה, בקשה מטופשת, והיא תגיד לו, אני לא רוצה לבוא. והוא יגזור עליה גזר דין מוות. או יבוא איזה יועץ המשפטי לממשלה שלו, ממוכן, ויגיד לו, אדוני המלך, מוות. הוא ראשון. אדוני, תן לו כדור בראש ליועץ הזה. הוא משוגע. היא משוגע. או אתה או הוא צריכים אבחון דחוף. הוא צריך. היא, אתה הורג אותה. איך זה ייתכן? טוב. זה פלא פלאות מה שהלך שם. אז על דרך המוסר אומרים שהחשוורוש, כשבן אדם הולך ומדרדר מדחי אל דחי, כשכבר תופס אותו היצר הזה של הכבוד, בהראותו את עושר כבוד מלכותו, את יקר תפארת גדולתו, מה עניין אותו? להראות לכולם את הכבוד שלו, להראות לכולם, אני יכול, בוץ, שש, ארגמן, תעשו לכולם, השתייה כדת אין אונס, תיתנו לכולם מה שהם רוצים. אז מה החיים שלו? החיים שלו זה הכבוד. ברגע שאתה נוגע לו הנקודה הכי קטנה בזנב כבודו, אתה רצחת אותו. זה הבא להורגך השכם להורגו. ככה הוא הבין. הגברת, את רוצה להרוג אותי? את יודעת מה שאת אומרת פה? את אומרת שהאבא שלך היה שותה חבית ולא משתכר, ואני שותה איזה בקבוקון קטן וכבר הראש שלי מתמסתם? את רצחת אותי. היא צריכה מוות. ככה הוא הבין. זאת אומרת שאדם שלא עובד על היצרים שלו, אדם שמדרדר ומדרדר, השם ישמור, אז הוא מגיע. ויהיה לו את כל הסיבות הצודקות בעולם, שהוא יהרוג אותה באמת. אבל באמת, אם נסתכל על זה במשקפיים של אמונה, אין שאלה. את הכל, גם אם זה יהיה דבר שהוא לא מובן בכלל, שהמלך יהרוג את אשתו, כן, הכל, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, והקדוש ברוך הוא יחליט, אז זה מה שיהיה, זהו. הקדוש ברוך הוא הרי הולך לבשל לעם ישראל פה ישועה, אז צריך להרוג. אז תדע לך, שגם את כל השאלות הכי חזקות שיש לך בעולם, איך יכול להיות שהמלך יהרוג את אשתו, והיועץ הזה יהיה היועץ הכי פספוס קטן שלו שם, השביעי, ממוכן, והוא יגיד את מה שהכי לא מסתבר שיקבלו. אל תשאל שאלות על השגחת השם יתברך. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להכין ישועה לעם ישראל, הישועה בוא תבוא, בוא יבוא ברינה, זה לא שאלות בכלל. זה נכון, זה שאלות, שאלות לפי דרך הטבע, אבל יש מישהו שהוא גבוה מעל גבוה, והוא מכין ישועות משהו לא מסתדר בכלל. אנחנו אומרים במזמור,
למנצח על הילד השחר, מזמור לדוד. אלי, אלי, למה נתני? רחוק משועתי דברי שאגתי. מה זה רחוק משועתי דברי שאגתי? המדרש אומר שרבי חייא ורבי שמעון בן חלפתא היו הולכים בדרך, והם היו הולכים באשמורת הבוקר. פתאום הם ראו את העלות השחר ככה מבצבץ, ואז אמרו, הנה, זה הילד השחר. אמרו, ככה הגאולה של עם ישראל מתחילה. הגאולה של עם ישראל זה כמו הילד השחר. בסוף הלילה, אז ככה כתוב בספרים הקדושים, שהחושך מתעבה, הלילה נהיה סמיך יותר, ואז יבקע כשחר אורך וארוחתך מהרה תצמח. מתוך החושך, אז מתוך זה השחר, עלייך יזרח השם, וכבוד השם עלייך יראה. ככה מתוך זה החושך, האור מתגלה. עם ישראל באותו דור, כשהמן גזר עליהם את הגזרה הזאת להשמיד, להרוג ולאבד. טוב, עשו צום, שלושה ימים, לילה ויום, גם אני ונערותיי עצום כן. דרך אגב, ראיתי היום שרבי אברהם פלאצ'י, הבן של רבי חיים פלאצ'י אומר, מה זה שאסתר אמרה למרדכי, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו. מה זה? וצומו עליי ואל תאכלו, מה זה לצום? לא לאכול ולשתות. מה צריך להגיד? לא לאכול ולשתות. שלושות. שני עניים, לא חמש. לא חמישה עניים. צום? שתיים. צום? אף אחד לא. צום זה לא לאכול ולא לשתות. אז הוא אומר, אז רבי חיים קניבסקי אמר, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו, היות וזה היה ליל הסדר. זה היה ליל הסדר. אז אולי בגלל שזה ליל הסדר, אז יהיה מותר לאכול רק לפחות את הכזית מצה ולשתות את ארבע כוסות. אבל צומו עליי ואל תאכלו מצה ואל תשתו יין. בכלל, נטו, גם לא לדבר מצווה. אבל רבי אברהם פלאצ'י אמר דבר יפה. כתוב, רבנו יונה מביא, זה נקרא בספרים תענית הרעבד. בן אדם שאוכל, ובאמצע האוכל יש לו איזה אוכל טעים, והוא עוצר, זה כאילו הוא צם. זה עולה לו לתענית. הסיגוף הזה, מה שהוא פורש מההנאה, זה עולה לו לתענית. אז אסתר אמרה, תצומו. אבל אל תתחכמו עכשיו, תגידו, אולי בוא נעשה איזה קונץ, נגיד, לא נאכל, ובאמצע נעצור, ואז יחשב לי לצום. אל תאכלו ואל תשתו. זה תעשו בשובבים. אבל פה עכשיו אל תאכלו ואל תשתו, שיהיה צום צום. טוב, אחרי שהם אכלו, לא אכלו ולא שתו. מה התפילה של עם ישראל? מה הם התפללו? בנו של עולם, יש לנו גזרה. המן גזר להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, דם ונשים ביום אחד, יש לעולם לבוז. מה התפילה שלהם? מה הם קראו את שערי השמיים? מה הם רצו? שהגזרה תתבטל. מישהו חלם לבקש כזאת גזרה שיהיה ונהפוך הוא? שפתאום, במקום שיהרגו אותנו, אז שאנחנו נהרוג אותם, מה הם התפללו? שהגזרה תתבטל. פיתים. לא אנחנו אותם, לא הם אותנו. הקדוש ברוך הוא הראה להם, אני הכל יכול. החודש הזה אשר נהפך להם מיגון לשמחה, מעבר ליום טוב, זה לא שהגזרה תתבטל. הגזרה תתבטל, במקום שהם לא ירימו מקל, הם עד עכשיו היו עם המקל למעלה. זה לא שעכשיו הם יורידו את המקל. הם יורידו ואתם תהיו עם המקל למעלה. אתם עליהם. רחוק משועתי, דברי שאגתי, אומרת אסתר, אני שאני שואגת, מה אני שואגת? אומרת, בנו של עולם, תבטל את הגזרה. אני חשבתי שהישועה שלי תהיה בכלל בצורה כזאת, רחוק משועתי, אני לא ידעתי שזאת תהיה הישועה. אבל הקדוש ברוך הוא, כמו הילד השחר, הוא יכול לעשות הכל. מתוך החושך הוא יכול להפוך לך את הכל. זה כמו שיצא אצל יוסף הצדיק. יוסף, 12 שנה בבית סוהר יושב. הוא חלם שבאיזה יום בעיר פתאום יקראו לו והוא יהיה המשנה למלך. 80 שנה מלך, הוא חלם על זה. מה הוא רצה? לצאת. אמר לשר המשקים, כי גונוב גונבתי מארץ העברים, וגם פה לא עשיתי מאומה, כי שמו אותי בבור. תן לי מנוחה, שיוציאו אותי מבור, ישחררו אותי לאבא שלי. אבל הוא לא תיאר לעצמו שזה מה שיהיה, שיוציאו אותו ויעשו אותו מלך. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תדע לך, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, יכול להפוך לו את הקערה, מה שהוא לא חשב. גם הרחוק משועתי, גם מה שהוא שואג, זה בכלל לא יהיה מה שהוא, יותר הרבה מעבר לזה. וזה הציפייה שלנו, וזה הכוח של יום הפורים, שבן אדם מבקש ובן אדם מתפלל על איזה דבר, אז יהיה רחוק משועתי, דברי שאגתי, מה שבן אדם לא חושב בכלל שהוא יכול להיות, רק בתנאי שבאמת אדם יאמין. בן אדם צריך להאמין, ככה המסילת ישרים אומר שאדם צריך להגיע לתפילה, אומר שיתבונן קצת, כמה אדם צריך לשמוח כשהוא מתחיל להתפלל? אתה מדבר עכשיו עם מישהו שהוא הכל יכול.
אתה חושב, אתה קולט, אין המחשבה יכולה להשיגו. מה זה הכל יכול? הוא הכל, הוא יכול. מה שאתה חושב, את הבעיות הכי קשות שלך, שאתה, זה קיר בטון, אי אפשר להוזיז אותם, הוא יכול להוזיז הכל. והיה יעקב למישור, והרכסים לבקעה, הכל, הוא יזיז לך הכל. אבל לא תיארתי לעצמי, וכמה פעמים מי שמתחזק בדבר הזה, הקדוש ברוך הוא מראה לו, תראה כמה דברים שאתה חשבת הפעם, זה קיר אטום, אני לא יכול להוזיז את זה. בונקר. ופתאום, פק, פתאום הקדוש ברוך הוא מבריק לך איזה ישועה, מהמקום שהכי לא חשבת, ולא לא תכננת בכלל. והקדוש ברוך הוא מראה לך איך יד ההשגחה, איך הקדוש ברוך הוא מסדר לך את הדברים. זה אמת לאמיתה. יש לנו את הכוח הזה של יום הפורים, כתוב בספרים הקדושים, הרבה מביאים את זה, הרמח"ל, בדרשות הר"ן, הרבה מביאים. האורות של יום הפורים, מה שהקדוש ברוך הוא עשה וניסים ונפלאות בימים ההם, בזמן הזה, זה כל שנה מתנוצץ מחדש, כל שנה מחדש. ועשו לנו מעטפת כזאת של לשתות יין ושל ככה לשמוח ולזה. זה בשביל שלא נשים לב והזמן יעבור. מי שחכם, מי האיש החכם ויבן את זאת, שיתפוס את הימים האלו לשמוח, זה ודאי. לא אגיד לך כל היום עכשיו, תתחיל לבכות ותשמח. לא, נהפוך הוא, תשאיר את זה ונהפוך הוא. כל השנה אתה בוכה, עכשיו תשמח. באמת הוא אדם ישמח, כי בשמחה תצאו, אם השמחה יוצאים מכל הצרות. אבל שבזמן שיש לאדם פנוי, את התפילה שבאמת יקדיש מתוך רצינות, תפילת מנחה, קריאת המגילה, לעשות את מצוות היום וגילו ברעדה, נכון? גילו, אבל יהיה ברעדה שיהיה גם כן מתוך כוונה, ממצוות צריכות הכוונה, לכוון במצוות, לדעת שלא כל יום פורים אומרים, לא כל יום, באמת לא כל יום פורים. יש לנו יום כזה גדול, יום קדוש ונשגב, לנצל את הזמן הזה לכוח של תפילה. הכוח הזה הוא כוח גדול, ובאמת מי שתופס אותו יכול לראות ישועות, ישועות גדולות במזומן. הקדוש ברוך הוא משלם במזומן ביום הזה. מי שבאמת יתפוס את היום הזה לתפילה, תפילה שוטף מיידי, לא שוטף בכלל, מזומן, ספונג'ה רצינית מיד. כתוב ש לא יגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. למה מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד? כי מה? ראיתי פירוש יפה. אחשוורוש, ביום השביעי כתוב לב המלך ביין. אז הגמרא אומרת, בוא תראה שלא כמו המשתה של אומות העולם, ככה המשתה שלנו. הם, ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, שתו, נכנס יין, יצא סוד. כל אחד מתחיל להגיד את כל השטויות שלו חושב בראש. כל אחד אומר, אלו אומרים מדיות נאות, אלו אומרים פרסיות נאות. בא אחשוורוש ואמר, לא זה ולא זה. בובלים. כולם מדברים שטויות, בובלים. כסדיות, אלה הבבלים. בואו אני אראה לכם, עימה אני, מי זאת אשתי? ואז שלח וקרא לבשתי. זאת אומרת שכל מה שהוא קרא לבשתי, היה בגלל הוויכוח של השרים המטופשים שם, שם. כל אחד מתחיל להגיד את השטויות שלו, ואז אחשוורוש אומר, בואו תראו מי זאת אשתי. מרדכי אמר לה, אם את תגידי מי את, אז אלה יגידו עוד פעם, יתחילו לשתות, הראש שלהם מתמסתל, כל אחד יגיד, אלה יגידו כסדים, אלה יגידו בבלים, אלה פרסיים, אלה מדים, אחשוורוש יגיד לא, רק היהודים. ואז יגיד, לכו תקראו לה, ואז אנחנו נעשה מהדורה שנייה של ושתי, זה מה שיקרה. אמר לה, אל תגידי כלום. והרי הגמרא אומרת, שאסתר כל אחד ואחד הייתה נדמת לו כאומתו. לפרסיים הייתה נדמת כאילו פרסייה, למדיים כאילו מדיה, לכסדיים כאילו כסדיה, כל אחד חושב, אז עליה בכלל לא התווכחו. אז אחשוורוש שמר, עזבו אותה. לכן, מרדכי אמר לה, אל תגידי את מה שאת. וכל יום ויום, מרדכי מתהלך לדעת את שלום אסתר, ומה יעשה בה. הגיע הזמן שאחשוורוש, שמרדכי יגיד למלך את מה שעשו שם בקטן ותרש. אז כתוב, אחר הדברים האלה גידה למלך אחשוורוש את המן, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. אבל כתוב, לא יכרע ולא ישתחווה. תכתוב, לא קורע ולא משתחווה. כל עבדי המלך מנשאים את המן, היו קורעים ומשתחווים. ומרדכי, לשון נופל על לשון, אתה אומר שכולם קורעים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. למה? לשון עתיד. וכתוב מרדכי, לא קורע ולא משתחווה. לשון נופל על לשון, קורע. כולם קורעים, גם הוא קורע. מרדכי אמר,
למה זה חוכמה שאני לא קורע? אם אני לא קורע, אז כולם יגידו, כן, אברהם מרדכי היה בבית מדרש שלו, יושב ולומד. אז הוא בכלל לא פגש את המן. אז בשביל זה הוא לא קורע. מרדכי אמר, אני אלך איפה שהמן עובר, שם בכיכר העיר, שכולם קוראים לו, ושם אני לא אכרע ולא אשתחווה, להראות שאני לא קורע ולא משתחווה לעבודה זרה. כן כתוב במרדכי, לא אכרע ולא אשתחווה, והוא היה הולך ומזמן את עצמו בכוונה, להראות שהוא לא אכרע ולא אשתחווה. ויגידו להמן, לראות, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו לו את עם מרדכי. מה אמרו לו? למה? ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו. למה? הוא אמר, תהרוג את מרדכי, יגידו לו את עם מרדכי. כשאתה הורג אחד מהיהודים, תהרוג אחד מהיהודים, הם אבל מלמדים בבתי כנסיות, בבתי מדרשות, יש עוד 100,000 מרדכי כמוהו. אז הרגת מרדכי אחד, אבל אמרו לו, יש עם מרדכי, יש עוד עם שלם שהם מרדכי. שזה רצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן. אבל הקדוש ברוך הוא הפך, הפר את עצתו, הפך את מחשבתו, וישיב לו גמולו בראשו, תלו אותו ואת בניו על העץ. הקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות, כשם שעשה לאבותינו בעצם העת בזמן הזה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, ואביך ה' לעולם, הקשה אומר. תודה.